9.3 ממוצע. האנטנה לא מאוד משתנה, מה שמשתנה זה הסלט. אולי, זה נשמע להגיוני. יש לנו משהו יותר? כן, תודה. 6,000? כן. 6,000? אז הוא עד, זה טוב. 3,300. כן. חמש וולט, תתחיל. שלוש, ארבע, ו... זה הבערך. שנייה ו... אוקיי, ניסוי 12 וולט, 127 גרם. שלוש, ארבע, ו... שנייה 20, אני מוכן. 9 וולט, 90 ומשהו גרם. שלוש, ארבע, ו... שי, אני רוצה שאתה תוציא אמפר, בסדר? אין בעיה, אני מסתכל פה על האמפר, אנחנו בניסוי 24 וולט, מהירות. יש. אפשר? כן. אוקיי, מפעיל? מפעיל. 1.7 אמפר. טוב, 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 טוב.